لله الله اكبر. اي واحد تاني غاره علي אנחנו באחר הצהריים גילינו, איתרנו כלי טייס בלתי מאויש של חיזבאללה סמוך לטבריה, ככל הנראה חצה היום והתרסק סמוך לטבריה. בתגובה לפעולה הזאת אנחנו תקפנו מחסנים של אמצעי לחימה סמוך לצידון. אנחנו נמשיך להגיב באופן נחוש והתקפי אל מול ארגון הטרור חיזבאללה. هذه الجبهة سيقف إطلاق النار فيها فقط عندما يتوقف العدوان على غزة